מוח שליט על הלב. אז מה רצונו של הבינוני? רצונו של הבינוני זה לא להיפרד מהשם אף פעם, לא למרוד בהשם אף פעם, ולקיים את שבועתו תמיד להיות צדיק, להתנהל בדרך הנכון, ובעצם להיות כל הזמן מחובר. הרצון הזה אצלו כל כך חזק, שהוא מצליח לעשות את זה. מעבר לזה, בזכות החוויה הרוחנית שלו והלימוד שלו, וזה שהוא שומר על תפילות, שזה אמרנו, המצב הרוחני הגבוה, לפחות פעם ביום, פעם בשבוע, הוא מנסה לחוות את הדבר הזה, הנוכחות של השם בחייו היא כל כך מורגשת, שזה פשוט לא אפשרי לעשות משהו שהשם לא רוצה. זה לא אפשרי, כי השם נמצא פה עכשיו. זה כמו שילד יכול להישן, אבל זה כשאבא לא מסתכל. אז הוא מיישן, כי אבא לא רואה. אבל אם אבא נמצא בחדר, גם אם הוא לא הפסיק לאהוב את האהבה שלו להישן, אבל האם קשה לו לא להישן? לא קשה לו לא להישן, זה לא אופציה. המוח אומר ללב, לא עכשיו לא מיישנים, אבא פה. אז זה לא קשה. ברגע שהנוכחות מאוד מאוד מורגשת, איך אתה יכול לעשות דברים כשהוא נמצא פה? אז אצל הרשע, השם, איך? כן, אבל אם... בדיוק, הם שללו את זה כאופציה וזה נגמר. אז כמו שהם ראו את זה כלא אופציה שם, הם יכולים לא לראות את זה כאופציה בשום מקום, ברגע שיהיה להם את הרצון הזה. כל יום שבת. אם הם יבינו שזה מפריד אותם מהשם, ואם יהיה להם רצון לא להיפרד מהשם, אז לא של השם, זה לא... יש סברות שזה עבירה, אבל זה נתון לדיון.